ברוח הימים האלה, בעוד 3-4 שנים כ-700 או 600 משפחות. ביום חג העצמאות הזה נביט אחורה בגאווה וקדימה בתקווה. נאחל לכל אחד מאיתנו, לכל בית ומשפחה, ליישוב מכבים ולמדינת ישראל, הצלחה ושגשוג. תודה רבה, בילוי נעים וערב טוב. תודה לאיציק. ועכשיו תעלה ותבוא חבורת הזמר של מכבים, חבר'ה צעירים, על עמים ועל עמות, שעושים זמנם בשירה, בדרכתה של דליה. חבורת הזמר, בבקשה. קבלו אותה. לא רואים טוב, אני אשאר בו בכלל. אני לא תופס שם את הכל, אני מבקש את החלק הימני, אני תופס את השמיני ואתה לעשות את זה בסונו. לפי אושרת. אושרת, בבקשה. ללכת שבי אחרייך, מילים אהוד מנור.
להיוולד כל בוקר מחדש, עם כל מילת פרידה למות מעט, ולהביא אל העולם עוד בן ובת, בארץ של חלב, מרור ודבש. ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמייך, לכאוב אותך ושוב להתאהב. לשאת חלום מבטן, מדורות, לשאול באביבייך נחמה, לחיות על פני ובתוכי האדמה, הנוראה והיפה הזאת. אם ערב הד קולנו יעלה, מבוקר יום אלינו הוא יבוא, ופדיוננו יראה עוד בוער בו, מתי סוכת שלומך עלינו תגלה. ושוב ביחד, הור כמה נעים, הור כמה רבים, נשים גברים וטף, יחד משפחת המכבים. כן זהו יום חגנו, חג העצמאות, כי לנו זה לקח שנים רבות של עצבנות. אז למה מכבים? ומה הם בעינינו מסמלים? ומה בינינו לבינם מאז אותם אלפי שנים? לא בחנוכה הפעם נעסוק, ובכד השמן שניגר, אלא כאן במקום שלי, לך ולך, נראה כל כך מוכר. הלכנו קצת אחורנית, מספר אלפי שנים, לבדוק מה השתנה מאז, ואם ישנם עוד חידושים. ואז בעצם מסתבר שכמו אז, כן גם אתה, אין חדש תחת השמש, וכלום לא השתנה. גם להם היה מנכ"ל, שמו יהודה, יושב ראש ועד מקומי, אך בדשור מזה הוועד היה קצת משהו עממי. ואיש מהם לא חיכה לפטור, או הודעה של התראה, פשוט שילמו הכל בזמן, כולל זכויות המים עבור הגן. אז, עושר החוגים היה יותר עני. היום ברוך השם ישנם רבים, אפילו חוג לצעד תימני. כבר אז היו דפי מידע, והודעות מאוד ברורות, אבל היום יש טלטקס, עם ליסה מארץ הפלאות. ואיך הובילו אז את הרהיטים, אם לא על סוס, פרדות ואתונות? אבל היום השם אחלה אל, הרי לנו יש את היססחר ומלות. אז בדקתי במקורות, הרבש היה שמו רפאל, היה שומר בשמש ונח לו קצת בצל. היום אותו תפקיד, רק השתנה השם. במקום רפאל יש לנו את מי? את שמוליק להראל. כבר אז שמו גברים ברגל, בלילות ובימים, רק להוודא שלא ינסרו את כל העמודים. אבל היום ישנה עוצמה, יש ביטחון, יש לנו דבוש וציון, ויש לנו את השריף הכי הכי גדול, הלו פרדי, פרדי הכל יכול. ומי בעצם אז בנה את הבתים, אם לא אותם חברות בנייה ישמעאלים? ואם היום, ללא מוחמד, עבד וג'וואד, היינו יכולים לשבת ככה עדי עד? נכון, אז לא היו בעיות ששיש, גרמיקה, ושמר עוד לא צץ, אך אז מיטה הייתה אדמה או מקסימום חצץ. גם על שיטות החינוך של אז, על פי המקורות, רבה הייתה מריבה. נו בטח, כי לא הייתה להם כמו לנו, הייתה לי ואת שושי מהחטיבה. ויוסי שוב, של אז, השקיף מכאן, על עמק איילון מעל, פשוט כבר אז רצה להיות טייס של משהו באל על. ואז אותן הבעיות של יחלוף ברחובות, איוב הניגר כנהר, הסגל, אמת, כלום לא השתנה מאז, הסבל והזבל נשאר אותו דבר. במרכז הספורט של פעם, ודאי שלא הייתה ברכה, וגם בגלל שהטניס היה ללא התאורה. אבל היום, איזה פאר, איזה הדר, חסר כפרקט. למרות הכל היופי והצבע של החתיכות, נותן אותו אפקט. אגב, תמיר, אתה יודע מה היה קורה לו לגזבר של אז, היו רק הפסידים? היו פשוט מוצאים אותו להורג או סוכלים באבנים. אבל אצלנו דבר כזה לעולם לא יקרה. אצלנו הגזבר מלא את המיסים, אחר כך הוא מתחלף, או מקסימום מתרצה. אז רגע חבר'ה, מה בכל זאת השתנה? מאז תקופת המכבים, הישנה והטובה. ואיך אנחנו, ממשיכי דרכם, נושאים היום בגאווה את דגל האיכות, את דגל האחווה.
כן זהו סוד הקסם, הטמון כאן במקום בתקופה, שאיש לא יכחנה מאיתנו עוד אלפי אלפי שנה. ושוב השמש לא תדום מלבטיה של גבעון, והירח לא ימוש יותר מעמק עמק איילון. תודה לבני. ועתה לחלוקת שי לחיילים, מבקש מהחיילים עצמם להתקרב לבמה, או מההורים שלהם. יש לנו 11 חיילים סדירים ביישוב, ואנחנו צריכים לראות אותם בחלוקת שי. חלקם נמצאים כאן, חלקם מרותקים, כלומר מרותקים לפעילות מבצעית עכשיו, ולא יוכלו להגיע לכאן, ואז ההורים יקבלו את השי במקומם. אני מבקש את שירי, ילדי כיתה א', את ליטל, ניצן ורובי, בבקשה. לחיילי היישוב המשרתים שירות פעיל, למרות שלפעמים נראה כאילו תשומת הלב של היישוב מופנית לשכבה צעירה יותר, ברצוננו שתדעו כי אנו איתכם, מעריכים את פועליכם, ובהזדמנות זו ברצוננו להעניק לכם שי צנוע כאות הוקרה. ליעל עטר, רן שילוח, מרים ארליף, אורן נקותיאלי, רן נקותיאלי, אילן סולל, גליה איתן, יורן בר, יונית שושן, אפרת שושן, בועז רובינשטיין, יעקב בן חורין, וכמובן פרדי. Thank you.
שים לנו את הדד במצלמה. אני חושב שבאמת מגיעות מחיאות כפיים. ניצן זילברמן, ניצן יששכר, למדריכה רובי, רובי הוד. תודה רבה. בכל זאת פה במרפאה, אז מה את עושה במדיקל סנטר? תשבי בקרה, המיקרופון לא מגיע, בואי לפה. יש לי תור לבנזן. בנזן? זה לא רופא שדבר כל הזמן בטלפון. נכון בדיוק, איך היו אומרים? כשהקו תפוס, בנזן פנוי. אבל הוא לא רופא ילדים? הוא היה פעם רופא ילדים, אבל הוא כל כך אהב לעבוד במכבים. אז כשהילדים התבגרו, הוא עשה שם אוליגריאטריה. אני שמעתי, רצו להביא לואי אמסטרונג למכבים. נכון, אבל פשוט שלא יסתדר, אז הביאו את הילדות לרקוד ג'אז. זה פרה-בלט.
את החרבונים של הכלבים מהדשא, עשו לי קנטים,
וכל זה לא עלה לשום דבר, אפילו כוס קפה לא רצו. מה זה? זה יאיר סדירה חדש? נו כן, מאז שאלי סגב נעשה ראש המועצה, ממש דואגים לאינטרסים של מכבים. תגיד הרי, מה אני שומעת? זה לא המואזין? לא, את לא שומעת טוב, זה הילדים של כיתה א' ב' מבית ספר מעוז המכבים ששרים. Yeah.
פחות מספור. אני שואל ומתפלל, טוב שלא עבדה עוד התקווה. עובר מזמור, מדור לדור, כן העיין מאז ועד עולם. אני שואל ומתפלל,
אנחנו רקדנו ריקודי עם. כן, איזה בידור היה, כל הזמן נשארנו במתחילים. נו, באמת, אבי לא רצה להעביר אותנו למתקדמים. אבל היום יש הופעה של להקה מתקדמים ממש. וכן, הילדים האלה ממש ברמה.
לא יכול להיות שזה כל כך קצר. והוא בטח טעה שם. כאן במקום שעוד ערכנו. נו, מה אם נחיות את הפועל שלך? הזמן להסתלם. אז יפגים לי מחנכנו. מלחייך אפסם. ולבבינו יתרסם. החיילים הולכים הולכים בדרך סוימים. ואם גם אם אז מזכרת זה לא נורא, זה לא נורא לחשוב עלייך יקירה. החיילים נותנים בתים בארץ עוברים עוברים בתים החיילים. נורא חשוך פה. תגידי, שלדה, מה עם הבית אבות? אני שמעתי שראש המועצה זה שושן, שושן, מקים בית אבות בבית חשמונאי. אז מה, את נרשמת שם או בקריית אונו? נו, אני באמת לא יודעת מה יהיה עם לעשות, מי ישלם? תשמעי, יש לקה, קוראים אותם פומפאיה, היא פופאיה. מפופאיה ייצאו לסיבוב הופעות בכל העולם ויהיה קשף. נו, אז איפה לקחת פופאיה? פופאיה? אני אבדוק בכל פינה ואסמן ללא בושה כאילו שאני יודעת. כנעשיו אני אדע החוב בבנק זו בריבית כבר אני לא משלמת. לא, לא, זה לא קשה שרק ירוני יגיד לו ש קודם כל תגמור את המבנה ואחר כך יבוא השם. לא, לא, זה לא קשה שרק יבוא אני אגיד לו ש קודם כל תגמור את המבנה ואז תבוא החתימה. מה שקרה פה הוא לא רגיל לשינויים. אישה כזו לא הכרתה פה הם משלמים ללא תנאים. והוא יאמר אותה אישה היא נודניקית ללא בושה ומשגעת לי את השכל. אותן עיניים ממזרות והנה כבר זולגות מאות ומה פתאום היא מנדנדת. לא, לא, זה לא קשה שרק יבוא אני אגיד לו ש אני יוצאת מן הסיפור הזה הבית הוא למחירה. לא, לא, זה לא קשה
שרק יבוא אני אגיד לו ש אני מוצאת מן הסיפור הזה ומתחילה מהתחלה לא קשה יוצאת מן הסיפור הזה לא קשה יוצאת מן הסיפור הזה והוא יאמר אותה אישה היא נודניקית ללא בושה ומשגעת לי את השכל אותה ננה עם ממזרות והנה כבר זולגות מראות ומה פתאום היא מנדדת לא, לא, זה לא קשה שרק יבוא אני אגיד לו ש אני יוצאת מן הסיפור הזה הבית הוא למחירה לא, לא, זה לא קשה שרק יבוא אני אגיד לו ש אני יוצאת מן הסיפור הזה ומתחילה מהתחלה לא קשה יוצאת מן הסיפור הזה תגיד, אצלך רואים בסדר את הטלטקסט? אצלי רואים לרוחב, לרוחב, אופ הנה יש צבע, אופ הלך, טוב לא נורא, שני צבעים, שחור לבן. מזל בדיחי, העוזרת של בתים 80, 81, 85, 102 ו-239 מודיעה שלא תגיע השבוע. צריכה לעשות טיפול לרכב. מה זה עוד פעם גוזל עם הנעליים שלהם? הודעת ויצו טיול משפחות לקוטב הדרומי להכרת יחסי המשפחה של הפינגווינים כל הכרטיסים אזלו עוד הודעה של ויצו ויצו מחפשת משפחות המעוניינות לארח חברי משלחת מדעית שיגיעו לצורך מחקר בגן החזזיות במכבים הוא לא מעודכן, זה בוטל עקב מיעוט משתתפים אולי את יודעת למה הם מוכרים? בטח, מי יכול לשלם 200 שקל מיסים? גברתי זה 201, תסתכלי בדואר לידיעתכם, בעלי בית 391 בחול נא למצוא מגריפה חילופית איזה חוצפה, נוסעים בלי הודעה מוקדמת דוקטור שניידר מודיע, נמצאה חזייה צהובה עם דנטל אוי, מיי גוד לידיעת תושבי שלב ב' ניתן לגשת לתיבות הדואר אין חלוקת חשבונות השבוע זה באמת הזדמנות, אני אוכל לגשת סוף סוף לנוחיות התושבים בקרוב יוצב פח זבל ליד תיבות הדואר יודעת למה זה? למודעות של הבזרים מה זה כבר? 5:50 מה? צריך להיות להקת פפאיה להקת פפאיה החליטה להקדיש שיר לנשות שלב ב' שלום, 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 של
היא כל כך מבולבלת, לא מזמן היא עזבה את ביתה. היא כל כך מבולבלת, בית חדש היא בנתה. ואם היא מתחרטת, כבר אין לה לאן לחזור, לאן לחזור. גרה בשלב בית, לא מכירה אף איש. רוצה להיות עם כמו כולם. מכבי מי אומרת שלי ליץ. היא יודעת שזה הולך ומשתפר, משתפר והולך, והולך. מאושרת, מטופלת בארבע בנות. היא כל כך מאושרת, העצים מניבים לפירות. היא כל כך מאושרת, החליטה קומה עוד לבנות. לבריכה היא הולכת, הולכת לשמוע סודות, לשמוע סודות. גרה בשלב בית, לא מכירה אף איש. רוצה להיות אין כמו כולם. מכבים היא אומרת, קשה לי להסתגל, אך בלילות היפים היא יודעת שזה הולך ומשתפר, משתפר שמעתי שאפשר להזמין הופעות של הלהקה, לא אורנה? אצל הגזבר, זה של הכספים, אחר כך של בית האבות. תגיד, דייגי, מעניין אותך לשמוע איך תתנהל ישיבת ועד מקומי בשנת 2020? מעניין, מעניין מאוד. אז בוא נזמין אותם בבקשה לבמה. ישיבת ועד, בבקשה. יש לנו כל מיני פיוטים, יש לטבות ולא רוצים לעזור את זה. אני מבקש, אנחנו חושבים...
יש לו
88 מיליארד. איך לקחת את הכסף? אני חושב אולי מכבי תסכים לעזור. איפה הבחור הזה, איתן כרמי, שמו אבו אלבנן? אבו אלבנן? לא זה אבו אלבנן. לא, איתו אבו אלבנן. אני דיברתי עם פלד נכס. רעיון. מאיפה אפשר לחסות את החוף? יש פה מישהו במכבים עם הוצאה. אבל מה הוא התנאי שלו? זה דבר פשוט, הוא רוצה לפתוח פה קזינו בעולם. קזינו? כן, בעולם. יהיו בחורות? בדיוק. יהיו בחורות בקזינו הזה? בחורות? מה פתאום? לא בירה ולא יין. זה קזינו? עוד הקזינו. זה קזינו זה. זה זה בטח יגביר את התיירות, תשאר בשקט, תשמע, הכל כבר מורגן. הוא דיבר עם סימנר, יעשו שולחנות רולטה ודילרים מלאס וגאס. בדיוק, מלאס וגאס, הנה אתה יכול לראות דילרים מלאס וגאס. ובעזרת השם, כן, ניסה שכר יוקד אותו לפה, הכל יפה, לא, לא, תודה רבה, אני לא חזרתי לי, אני לא מה פתאום. תגיד לי, מה עם הוועד המנהל שם של הקזינו? אל תדאג. אני שמעתי יואב טאב. אל תדאג. אני שמעתי יואב טאב, רוצה להיות חבר. יואב טאב? מי זה? זה הבחור הזה, מה זה כאן? אתה יודע, גבוה כזה. מה, אנחנו לא גבוה. הוא מוכר כסף לנתים, מה פתאום? שוב יוסי? שוב יוסי שוב. מה איתו עכשיו? לא, נגמר, ירד. אדוני, נו, טוב חבר'ה, אנחנו ניגש להצבעה. נתקבל הצעה של הקזינו. נתקבל את הצעה של הקזינו. תודה. תודה רבה. איפה הקיצור? נגיד להם שאין בעיה. אבא!
אני עוד איזה 20 דקות צריך לנסוע. לראשון. בני טרן היה, והוא יספר את רשומיו מהבזר שהוא היה. טוב, אלף, אני מבין שקצת אנשים קצת מזלים קצת לזוז קצת בעצבנות. אז אלף, אנחנו רק באמצע תוכנית, כך שלא ניבהל. אפשר לקנות משהו, לאכול ולחזור בחזרה לכאן. עכשיו, אני באמת הייתי בבזר במכבים, זאת אומרת, אני כל שבת בכלל הולך לבזר במכבים. יש לי פה חבר חדש משלב ב' שרק השבוע נכנס, הדבר הראשון ששאל אותי, לא מתי מחברים את הטלוויזיה ואת הטלפון ואת הכל, אם אפשר לעשות כבר מחר בזר. אמרנו, ודאי שאפשר, פה כל דבר הולך במכבים. אז מה אם אף פעם לא עסקתי במסחר? אז מה אם לידע הוא מושג בדבר? אז מה אם מעולם לא הבנתי באומנות? בליטוגרפיה, בציור בשבילי זה עוד טנטות. אני חייב זאת לעצמי, אני חייב זאת לאשתי, אני חייב לעשות בזר, היום או מקסימום מחר. אני חייב לעשות בזר, רק כך אני אהיה מוכר, במכבים הכל אפשר, הכל מותר. אז איך אפשר לא בזר, כשתבוא לקנות מוצר, זה הפזמון החוזר, לא להשאיר אותו עכשיו, תשאיר אותו אחר כך בבית. נכון שאין זה נורמה חברתית, שזו רק נורמה מקומית, אך מה זה משנה, איני יכול להיות שונה. אני חייב אותה לעצמי, אני חייב אותה לאשתי. העסק הוא פשוט וקל. ניגש מיד לעבודה, דבר ראשון נשלח לכל התושבים גלויה. בעצם לא חשוב על מה, רק שתנוח לה, אסלח שם בטבע. יהיה רשום שם, כי התושבים מוזמנים לבזר עם מיטב הציירים והאומנים. וכי יהיה שם ציור אפגני, אקפס יפני, חרב סיקית, זכוכית פיניקית, חולצה ממאלי, מכנס של גלי, הכל הולך ואל תהסס, אם זאת תמונה, כיסא או מקסימום אקפס. אך אם שמות של אומנים, אותך בינינו קצת מפחידים, בהתחה שלא כך בעניינים, אל תהסס לערוך בזר, לכלי גינה ונגינה, או סתם למשהו לא מוכר. דאג רק, שכתוב יהיה במחירים מפתיעים, אם אפשר, עושה במחירים מיוחדים, שאפשרים בתשלומים, שהמחירים משכנעים, שמקבלים הכרטיס אשראי, אפילו אם תפסיד חביב בעסק עוד כדאי. ואז ההצלחה מובטחת, אתה כבר על הסוס. את הפעם הבאה תעשה לו היסוס. בינתיים, רק תלמד בעל פה מספר שמות לא רב, כמו של בגנר, שגל, אייזמן, או בערב. בערב, מי זה בערב? אז מה אם לא עסקתי מעולם במסחר, ואומנות זה לא התחום שלי, ואין לי ידע רב, בפעם הבאה אני מבטיח, יהיה יותר בקי, כי כאן הכל למדתם. במכבים הרי הכל אפשרי. למי שאיבד את הסבלנות, כדאי עכשיו להחזיק טיפה עוד מעמד. אורנה, שמעתי שחיי אישה במכבים זה ממש מסלול ייסורים. הנה לך דוגמה. מכיוון שכולנו כאן צעירות, חלקנו האחד גברים בנים ובנות בתיכון ובצבא, וחלקנו האחר, הגדול קצת יותר, מטופל באיזה שניים שלושה זוותותים קטנים מהשעה רבע לארבע. בחרנו להראות סדר יום שני בחייה של האישה במכבים מרבע לארבע, ועכשיו אולי הגברים יבינו סוף סוף למה אנחנו בשמונה וחצי בערב נראות כמו בשמונה וחצי בערב. שרוצים להישאר. אז זהו. אז אני עוד מעט הולך. עוד פעם אני אשאר אחרונה במעון. איפה היא? למה היא לא מגיעה כבר? הנה אני רואה אותה, היא מגיעה מעבר לסיבוב המהירות של תחי הקמ"ש. היא עוברת את אמא של קורן, היא עוקפת את אמא
של הדר היא ראשונה, יש! היא לא תצטרך לשלם 10 שקלים קנס! 10 שקלים זה שני מסטיקים פומיקי ושוקולד דיסנילנד ובמבה וקינלי. בדיוק. איזה קמצנית!
למה גם היום? הייתה לי עוזרת ולא בא לי לנקות את הבית, ללכלך את הבית, בבקשה. גם היום עושים ארוחת ערב. אם לא קשה, בשמחה רבה. יש כאלה שיש להם עוזרות, יש כאלה שאין להם עוזרות. היי. היי, ענת, הגעת לסופר. מה נשמע? טוב, ענת, מה את עושה עם סל? הוא לא נותן לי שקיות. אין דבר כזה, את הסופר בת במכבים לא הולכים עם סל. יש בשביל זה שקיות. הן חזקות לזבל? חזקות לזבל נהדה. חוץ מזה, שתדעי לה. איך היא לגרד? איך משלמים? אני אספר לך, תני לי רק לדבר, כן? אז ככה, קודם כל תוך שנה, שנתיים, מיניום, מה שזה, את משלמת. עכשיו, אם כבר מגיע תשלום... היא נורא מתגרדת הקטנה. אני יודעת, זה קסקסי, מה יש? כן. עכשיו, אם כבר הגענו לתשלום, אז ככה. קודם כל, ככולה יש מלא סיבות. למשל, שכחתי את הפנקס צ'קים באוטו. נהדר, מעולה, מעולה. לא חשבתי על זה בכלל. תחשבי, אני אתן לך רעיונות. אולי יש לך משהו בקשר לויזה? רגע, ויזה, הכספומט בלה עכשיו את הויזה. הוא יקנה את זה, את חושבת? הכל, הכל. למשל, יש מחר בזאר, נכון, הגיוני. הצ'ק האחרון זה רק לבזאר מחר. אני לא יכולה לשלם את ה... הוא יבין, הוא מבין בזארים, הוא בראש של בזארים? ראש של בזארים, אין לו בעיה. עכשיו, הרעיון... והסיבה, שכחתי את הפנקס צ'קים על הפסנתר. לא, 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 לא טוב, לא טוב. למה? למה? אין לי פסנתר. אין לך פסנתר. ובשלב בית אין לך פסנתר. מירה, אני רוצה להגיד לך גם סוד. אני לא מאמינה. מירה, כן. אין לי השקיה ממוחשבת. אני לא מאמינה, אל תצעקי. נו, מה עוד אין לך? תכף תגידי לי גם אין לך רשתות. מירה, אל תגידי את זה בקול רם, אני צריכה ללכת. טוב, ויש לי שאלה, עוזרת יש לך? זה עניין בריאותי, זה לא מותרה, זה בריאותי. בבקשה, עוזרת יש לה, שלב ב', נבחרו את חשבון הבנק שלי, ולי אין עוזרת. אני חשבתי שאתם מהדאונטאון. אנחנו כן, מה יש? דרי, להפסיק לשוחק במכונה הזאת. רמי, תרשום לי במבה. תרשום לבמבה. רק רגע, יש בעיה בממה. רמי, אתה רושם? אז ככה, אני רוצה להגיד לך, רמי, שחייב רשימה. בלי רשימה זה לא עולה. אין כמו רשימה. אתה רושם? אני מפריע. שוקו בקופסה, זה לא רשימה, לא משנה. שוקו בקופסה, שוקו בשקית, דני. ביסלי, במבה, שוקולד, דיסני, מסטיק, בסוקה, עגול, פורים, גבינה, סוף סוף יש לי משהו מרשימה, גבינה 0.5%. טוב, אני בדיאטה תמידי, אתה יודע את זה. טוב, אפרופו, סוף מלא מגה במבצע, חוצות אמנון במבצע, 8 חבילות פיתולים, חלב 0.5%. חלה, בורקס, אני אומרת לכם, הבורקס זה משהו. יש ככה, תרזיקו. תימני, טורקי, עיראקי, את תברכי, רוגלה. אתרי לא צריך לאפות, יש לנו המון זמן להיות עוזרת. מה עוד? 8 חפיסות סיגרת תוצרת חוץ, וזהו, משהו. רמי, כמה זה עולה? 250, מה אני קניתי בסך הכל? אבי מבקש את כל התושבים ישלמו את החשבונות שלהם. Thank you.
נכון. Okay.
תן גם כוח לכל אלה שנוהג או שמחכה
דייגי, רק חבורת זמר? ומה עם להקת ריקוד? תתפלי, אבל גם זו בנמצא. מבקשים להביא אותם לאריאל.